ואנחנו עוברים ליוני כהנה. כן, בסדר, מנכ"ל כהנה גרופ. אהלן, מה נשמע? תענוג, ברוך השם, עוד אל השם. חשבתי שאני אצלם אותך בתוך מטוס. הנה, השמיים, תורם אחורה, אולי אמור לחפש מטוס ביחד. טוב, בוא תספר את הסיפור. ראיתי איזו תמונה שלך, עושה איזה גמילות חסדים, נדמה לי, מכפריסי לישראל מעביר משהו. הנה, תספר את הסיפור. בקצרה, פנה אליי לפני פחות ממשהו שבועיים שלושה, השליח של חב"ד בלימסול בקפריסין, הרב בייץ', ואמר לי, יש ישראלית שגרה בלימסול, ובגלל שהשמיים סגורים ואין טיסות נכנסות או יוצאות לקפריסין, והיא בהיריון וסיכון, היא צריכה דחוף לשלוח מבחנה עם דגימת מי שפיר להדסה בירושלים. בקפריסין אי אפשר לבדוק את זה, ואומרים לה לעשות הפלה, ובלי האישור של הדסה היא לא יודעת אם לעשות או להמשיך את ההיריון. וניסינו להפעיל קשרים, לראות מה אפשר לעשות. לקח לנו משהו כמו שבוע, 10 ימים לקבל אישור, לנחות עם מטוס פרטי, לחמש דקות, לקחת את המבחנה בשדה תעופה בלרנקה, אתה יודע, זה אמצע מאי, זה סוף מאי, זה זמן סי בכל שנה, אני כל שנה יש לי מלונות הרי קשרים בקפריסין, אני מביא אלפי תיירים משנה לקפריסין, מאי זה זמן סי בתיירות. מה? אותי אף פעם לא הבאת, אני לא יודע, זה קצת פוגע בי. יאללה, באוגוסט, בעזרת השם באוגוסט, ריקלין. תגיד לי, מאיפה ראשון טייס? לא, אני לא טייס. יש לנו ירון... אוקיי. ירון נמת מקדומים, הוא הטייס. מאיפה ראשון טייס שלו, עשה אזרחי? בוודאי. כמה זמן טיסה זה? 45 דקות, טסנו, אבל זה טיפה יותר ארוך, כי אמרנו בהרצליה, נחתנו בחיפה, החתמנו דרכון, משם 45 דקות ללרנקה, 5-6 דקות על הקרקע, קיבלנו את המבחנה, והמשכנו חזרה לחיפה, נחתנו, החתמנו דרכון, עלינו חזרה להרצליה, ומשם מחיקה אופנוע שלקח את המבחנה ישר להדסה, זאת אומרת מניקוסיה בקפריסין, מי שאתה מכיר גיאוגרפיה, זה עיר הבירה של קפריסין, שם יש מרכז רפואי שלקחו ממנה את הדגימה של המי שפיר, עד הדסה בירושלים, עשינו את זה בסיפור של משהו כמו ברוטו 3.5 שעות. תותחים, כל הכבוד. בשיא הסגר. מרחיב את הלב לשמוע את זה, תודה רבה לך. ואז תשכח הזמנה לריקלין. יוני קאנר. ריקלין, אנחנו באוגוסט נפגשים בעזרת השם בלגונה הכחולה בקפריסין. אם תזמין אותי, בוא נראה, אנחנו נדבר כבר. הנה יש לך הזמנה בשידור חי. אני אשמח, דבר עם הסוכנת שלי, תודה. ארי גלר, תודה רבה גם לך. תודה, תודה. תשמע, שבוע... אל תשכח אותי גם בהזמנה. אל תשכח. כי אני זה שהרמתי לטיס. האמת שזה נכון, בואו נראה, אנחנו עושים פה עסקים כבר. ינון מגל ואני היינו השבוע בלוד. עשינו תוכנית, אתם מכירים אותנו, אנחנו משוטטים.